שלום, היום אנחנו נראה לכם את אוסף הקוביות שלנו. הם מאוחר, אז אנחנו קצת לוחשים. אוקיי, קובייה ראשונה היא של רוביקס 3 על 3, ישנה, ונפלו לה מדבקות כפי שאתם רואים, כאן כתום אחד, כאן אדום. הנה רוביקס, המדבקות כבר מתקלפות לגמרי, היא לא במצב טוב. אוקיי, הקובייה השנייה. ויש הזאת שהיא לא של רוביקס, היא מחברה יפנית, אף אחד לא יודע קיומה. הליגה זה ממש טוב. בקיצור, זאת קובייה די טובה, רק שהיא, כפי שאתם רואים, יכולה ממש להתפרק לך ביד. זה כבר קרה לנו. קובייה שנייה. גם של רוביקס, אבל במצב יותר טוב, היא די חדשה, קנינו אותה לפני 5 ימים בערך. היא גם קובייה הכי טובה של רוביקס שראיתי לפחות, אולי יש עוד. וזאת גם של רוביקס. אוקיי, קובייה שנייה היא 2 על 2 של רוביקס, שאני פתרתי לבד. הוא פתר הרגע, ממש מהר. היא קצת תקועה, קצת קשה להזיז אותה כי היא גם גדולה. היא גם מהונגריה, אז כן, הונגרית מקורית. אוריג'ינל. ותשימו לב, היא קובייה של רוביקס, היא יותר גדולה. זאת בגודל של 3 על 3, וזה די מוזר. הריבועים שלה יותר גדולים. הריבועים שלה ענקיים פשוט. יש את ה4 על 4 של רוביקס, שזה אחד שלי ואחד שלה. זאת שלי, זאת שלה. שלו במצב יותר גרוע. שלי קצת יותר תקועה. שלי ממש מהרה. שלה ממש יותר משוחררת. שלי ממש יותר תקועה. ובסרטון הזה אנחנו נלמד אתכם לפתור צבע בקובייה 4 על 4. זה קצת יותר קשה מ3 על 3. 3 על 3 אנחנו פותרים כבר שלמה, וצבע אחד אנחנו פותרים ממש מהר. טוב, אז אנחנו עכשיו נלמד צבע אחד בקובייה 4 על 4. ובמקרה הזה אנחנו נפתור את הצבע הכחול. אוקיי? הכחול. בקובייה שלה כי לי... אוקיי. אנחנו מחפשים, דבר ראשון עושים שורה ראשונה. את השורה הזאת נעשה. מתחילים בשורות. מחפשים משהו שיש לו 2 כאן והוא למעלה. מסובבים, והנה מצאנו אחד. אוקיי. אם אנחנו מזיזים אותו ככה, אם אנחנו מזיזים ככה הוא יזוז. אנחנו צריכים שהוא לא יזוז, אז אנחנו מורידים אותו. מסובבים הצידה, מעלים ומורידים. והנה הוא כאן. עכשיו אנחנו נחזיר. עכשיו מחפשים עוד חלק כזה. מחפשים והופ, הנה. עכשיו יש מצב שגם זה יהרוס לכם קצת שזה קורה כזה דבר. עכשיו כאן נפל, אבל זה מה שצריך לעשות. עכשיו נבחר 2, ככה כמו שעשינו קודם, מחזירים. עכשיו יש לנו כאן 2 וכאן 3. אנחנו צריכים להשלים את שתיהם. אז אנחנו סובבים ויש לנו כאן 1. עכשיו אנחנו סובבים עוד פעם ומחפשים, ממשיכים ככה לחפש. אין כלום, מחזירים, מעלים את זה, מחפשים, הנה מצאנו את זה, מחזירים ומעלים, ושתי שורות כבר הושלמו. עכשיו צריך לסובב את השורה השלישית ולחפש כמו שעשינו בהתחלה. מצאנו אחת, וזאתי, מחזירים והתווספו לנו 2 אפילו. עכשיו, נגיד יש לנו כאן 1. במקרה הזה היא לא מתאימה כאן, אבל בצד השני היא כן תתאים לשורה הזאת. אנחנו סובבים את זה לצד השני, והתווסף לנו עוד צבע. עכשיו, אנחנו מחזירים, חסר לנו עוד 5 צבעים. אוקיי, במצב כזה אנחנו מסובבים את זה, כי מקודם ראינו שאין לנו כלום, והתווסף, ו3 שורות מושלמות. עכשיו בעצם החלק האחרון זה 4 שורות. אנחנו מחפשים השורה. אנחנו מחפשים וזה מה שיש לנו. 2 ו2 כאן. אם אנחנו נסובב את זה לשם, הם יהיו בכל זאת כאן 2, ואלה יהפכו להיות למעלה. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים 1, 2, שרואים ככה. יש לנו 3, וככה. יש לנו שורה, ומה שנשאר לעשות זה לסובב.
תודה.